אצל יעקב נאמר ויוותר יעקב לבדו. תהיה לבד, לבד. הלבד, הבדד, מביא את האדם להתבונן ולחשוב מה השם רוצה ממני. מה מצפים ממני, לא מה מצפים מהשני ממני. תהיה מי שאתה. זה הרבה יותר עמוק, אבל לאט לאט, לאט, בלי לחץ, לא, לאט. כתוב, אברהם אבינו קרא לבית המקדש הר, יצחק קרא לבית המקדש שדה, יעקב קרא לו בית. אין זה כי בית אלוקים וזה שער השמיים. אברהם קרא לו הר, בהר השם יראה. הר זה מקום פתוח, כולם יכולים לטפס, כולם יכולים לרדת, הר, טיילים, עולים, הולכים. יצחק קרא לו שדה. יצחק קרא לבית המקדש שדה. שדה גם כן, כל מי, כל דכפין יתה ויכול, כל די צריך יתה ויפסח. יעקב קרא לו בית, יעקב בחיר שבעבוד. יעקב קרא לו בית, יעקב קורא לעבודת השם. הבחיר שבעבוד קורא לעבודת השם בית. בית, בית זה מקום סגור, בית זה מקום פנימי. בית לא נכנסים ויוצאים לשם, זה לא שוק. בית זה מקום גדור, מתוחם, סגור. זה בית. יעקב עושה מסגרות ומלמד ומחדיר שעבודת השם זה הבית, זה הפנימיות, זה אתה, הראש שלך, החשיבה שלך צריכה להיות ממוקדת בסופו של יום, בתחילתו של יום ובמרכזו של היום. מה איתי? יעקב קרא לו בית, סגר את הסיפור, תיחם אותו, תתמקד בעצמך, אשתך וילדיך, אבל בעיקר בעצמך, ויוותר יעקב לבדו. זה מה שיעקב אבינו לימד אותנו. ויוותר יעקב לבדו. כשאתה נמצא לבד, לבד פירושו של דבר שאתה מתבונן בעצמך, מגלה מי אתה, את אפסיותך, שזה דבר שלא שייך, כשהראש שלך כל היום בחוץ. זה מה שיצר הרע עושה לנו. היצר הרע מסיח לנו את הדעת כל הזמן. אנחנו כל היום עסוקים, חדשות, עיתונים, טלפונים, וואטסאפים, כתבות, חדשות עוד פעם ועוד פעם, וכל שעה עגולה עוד חדשות ועוד חדשות ועוד עדכונים ועוד עדכונים ועוד חדשות, ואתה מוצא בטלפונים ועסקים, ואתה לרגע לא חושב על עצמך, לרגע אין לך זמן להיות לבד, ממילא אין לך זמן להכיר את האמת שלך, ואם אתה לא מכיר את האמת שלך אז אתה גם לא מכיר את השם. ויוותר יעקב לבדו, הלבדו, הבדד, שאתה לבד, זהו שנאמר ונשגב השם לבדו ביום ההוא. רק על ידי הלבדו מגיעים לבנשגב השם לבדו ביום ההוא. זה התיקון של יעקב.